מדהים, עוצר נשימה, סוחט דמעות, מרגש, יצירת מופת. המסע אל העתיד, סרט וידאו מהפנט. למסיבות בת מצווה וימי הולדת לכל הגילאים, בהתאמה אישית. בסרט תיקח אתכם כוכבת האירוע לטיול מרגש וחוצה יבשות בעבר. מסע ענק ברכבת הזמן, שיעבור באין ספור תחנות. והרכבת הזו תגיע גם לעתיד. עד לסוף המדהים, בו יתחבר הפאזל האחרון בסיפור, ועלילת הסרט תשתלב סיפור חייה של כוכבת האירוע. עלילת הסרט תקוין על ידי כוכבת האירוע, ותכיל תמונות ותכנים שונים של כוכבת האירוע ובני משפחתה. וכאשר הסרט יגיע לתחנה האחרונה, לא תישאר עין אחת יבשה. המסע אל העתיד, תוכנית חלומית של קסם שישאר איתכם לעד.